היא שואפת להגיע לאמת שהיא בלי איזושהי תהיות של אהבה או של חסד. וכושר שיפוט שהוא מאוד אובייקטיבי. ובפרשה, אז הכושר שיפוט של יצחק הוא מוצג באופן, סליחה שאני אומרת קצת מבוכה, איך שקצת מצליח לעבוד עליו, הוא אומר אורך מעשרים את המרח, וכאילו מאוד משחק בו, וזה מאוד מאוד קשה לי. ובעצם העניין שמתרצים מאוד את הסיפור הזה בכל מיני פירושים ומדרשים, זה קשה לי העניין הזה, במיוחד שהכושר שיפוט הזה הוא מידת הדין והוא היסוד של היראה בעבודת השם. שלי באופן אישי היא מאוד קשה, הרבה יותר כוח של אהבה. ובפרשה אני באתי לחפש את הדיוק של המידה של היראה, ומצאתי אותה במקום מאוד כאילו... שאלה? לא מקום שאני יכולה למצוא הצדקה או מקום ללמוד לעבוד על העבודה, על היסוד הזה של היראה. שאלה ברורה. כאילו, לכאורה יצחק טועה טעות גדולה, והטעות הזאת היא מה אמורה ללמד אותנו, נכון? אפשר לומר את השאלה פחות יותר גם על גלם אברהם, שהוא טועה בישמעאל, שהקדוש ברוך הוא אומר לו את בנך, אומר לי יש לי שניים, את יחידך, שניהם יחידים. אשר אהבת, את שניהם אני אוהב. מה, אתה לא, אין לך הבדל בין יצחק לבין ישמעאל, זה הבן של אשתך וזה הבן של השבחה. ושרה עומדת פה בתוקף, אומרת, גרש את האמה ואת בנה, ורע בעיני אברהם, ויראה בעיני אברהם, הוא לא אוהב את זה. והקדוש ברוך הוא מכריע ואומר לו, כל השם תאמר לך שרה, שמע בקולה, זה נאמר על זה. אז זה מאוד דומה לאירוע הזה, שגם פה רבקה, אומרת ליעקב, עליי כללתך בני, התרגום אומר, לי נאמר בנבואה שזה מה שאתה צריך לעשות. זו שאלה, אם לא, אם זה נאמר לה בנבואה, למה זה לא נאמר ליצחק בנבואה? התשובה היא מאוד עמוקה ומאוד חשובה, וטוב שאנחנו שואלים את השאלה אותי ודברים עליה. הגמרא אומרת על הפסוק שנאמר על יצחק, וירח את ריח בגדיו ויאמר, ואה ריח בני כי ריח השדה אשר ברכו השם. זאת אומרת, יצחק מברך את יעקב בהנחה שהוא עשיו. נכון? חכמנו, אל תקריא בגדיו אלא בוגדיו. מי אלה? יקים איש צרורות, אומרת הגמרא שמדברת על שני אנשים יהודים שהיו בוגדים בעם ישראל. אחד מהם היה מלווה את טיטוס בשעה שהוא נכנס לירושלים. יש שם סיפור, יוסף משיטה, הגמרא כמו קוראים לו. הסיפור מוכר או שאני אחזור עליו? מה? לא כתוב בספר מתתיהו, אבל כתוב בספר משיטה. אולי, זה אולי מישהו אחר. יכול שיהיו כמה בוגדים יהודים בתוך צבא טיטוס, כנראה שהיו הרבה. והוא נכנס איתם, כשטיטוס נכנס לבית המקדש, אז הוא מפחד להיכנס להיכל. ואז הוא אומר, מי מכם שנכנס להיכל לוקח מה שלוקח, יש שלו. נכנס אף אחד הקצינים הבכירים שהקיפו טיטוס לא הסכים להיכנס. יוסף משיטה אמר, אני נכנס, יהודי. הוא נכנס להיכל, לוקח את המנורה, יוצא החוצה. טיטוס רואה את המנורה, דלקות לו העיניים, אומר לו, לא, זה בשבילי. אבל אמרת שמה שאני מוצא יהיה שלי. אומר לו, זה בשבילי, תיכנס עוד פעם, מה שתיקח עכשיו יש לך באמת. יוסף אומר, אני לא רוצה להיכנס. פעם אחת אני לא יכול להיכנס יותר.
אבל הוא נתן לך פקודה להיכנס. לא, לא, לא. הוא נתן לך כסף, נתן לך זהב, נתן לך מיסים לקחת 3 שנים. אבל לא, המיסים יש לך, הוא אומר לו. תיקח מיסים, תגבה אם יש לך, זה המון כסף. אבל אתה לא נכנס. אם אתה לא נכנס, אני הורג אותך. אומר, אני לא נכנס. מספר את הגמרא שהוא שם אותו בחמור של חרשים. מה זה חמור של חרשים? שלא תדעו מצרות, אבל בזמנם, היה סוג מכונת עינוי כזאת. גלגל, כמו גלגל של מסעית, ענק כזה. יושב על ציר, כן, מסתובב. קושרים עליו את מי שרוצים לענות אותו, ומסובבים את הגלגל. עכשיו, ליד הגלגל יש או גחלים או סכינים, כל סיבוב חותך לו חתך בבשר החיים. וכך עשו לו, כן? זה נקרא חמור של חרשים. ועל כל סיבוב הוא היה צועק, אוי לי שהכעסתי את בוראי. אומרת הגמרא, תראה גם אדם שהוא נראה לנו הכי בוגד שיש. יש רגע שבו מתגלה בו נקודת האמת. וכנראה לזה מכוון יצחק. יצחק מכוון, הוא רואה שעשיו הוא מזייף. אבל הוא אומר, יש בתוכו נקודת אור, ואני אחשוף אותה באמצעות אור. יעקב יסתדר בלעדיי. עשיו לא יסתדר. אני צריך להוציא מתוך עשיו את נקודת האור שלו, ולהחזיר אותו בתשובה כמו יוסף משיטה וכמו יקים איש צרורות, שזה עוד טיפוס דומה. זה פירוש אחד, זה פירוש שמופיע במדרש. פירוש שני, יש לומר, פירוש מאוד אמיתי ומאוד מזעזע, אבל הוא מזעזע באמת שלו, שאפשר לפרש אותו רק בימינו. שמעתי את הפירוש הזה מהרב אשכנזי, עליו השלום, היה הרב של צרפת. קראו לו מוניטו. פירוש גאוני. רוצה לשמוע את הפירוש הגאוני הזה? זה פירוש מבהיל. כן? אז תתפסו רגע ראש. הוא אומר, הברכות לעולם מגיעות רק אחד משני אופנים. או שיעקב מתחפש לעשיו, או שעשיו מתחפש ליעקב. בשילוב הזה זה מגיע. או עשיו מתחפש ליעקב, אומר, איך מעשרים את התבן, איך מעשרים את המלך, נכון? הוא מתחפש ליעקב. או יעקב מתחפש לעשיו, קח את הבדים של עשיו. נכון? ובמשמעות, איפה זה היסטורית? עשיו התחפש ליעקב, זה הנצרות. הנצרות, זה בדיוק, עשיו מתחפש ליעקב. בא עשיו, עשיו הוא אדום, ואומר, אני ישראל, הברית עם ישראל הופרה, אלוקים קראת ברית חדשה איתנו. זה תמצית הנצרות. תמצית הנצרות, זה אנחנו עם ישראל. אנחנו עם ישראל, זאת אומרת, אנחנו כאילו קדושים, כאילו טהורים, כאילו מקיימים את דברי התורה, כאילו מקיימים את דבר השם. וזה עשיו שמתחפש ליעקב. הדוגמה השנייה של איפה יעקב מתחפש לעשיו? תשבו חזק על הכיסא. יעקב מתחפש לעשיו, עכשיו, צהל. צהל זה יעקב שמתחפש לעשיו. יעקב אשתיים יושב באוהלים, נכון? הוא לוקח את הכלים של עשיו, את הלבוש של עשיו, והוא מופיע כמו עשיו.
עד כדי כך שעומד חבר כנסת, שכנראה יוצא מהכנסת בעוד כמה שעות, הוא כבר יצא. הוא אומר, אני רואה שעם ישראל הוא כמו הנאצים. אני מזהה תהליכים. עיר גולן, נכון? מה אתם מזהה תהליכים? אני רואה שעם ישראל מתנהג בנוקשות, בתקיפות. אבל זה בדיוק הסיפור של דוד המלך. איך דוד המלך נראה? אדמוני, עם יפה עיניים. על מי נאמר אדמוני? דוד, ומי עוד נאמר? עשיו. היציאה הראשונה אדמוני, כולו כדר הציער. אומרת, אומר חכמנו במדרש, כשראה שמואל את דוד, אומר לו הקדוש ברוך הוא לשמואל, קום משחרר, כי זה הוא. אומר שמואל, זה עשיו, לא? זה עשיו. נראה כמו עשיו. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב. אתה מסתכל בחוץ, מסתכל בפנים, עם יפה עיניים. למה הוא אמר לו שהוא אדמוני? הוא אומר, הוא אדם הזה הורג, אז הוא כמו עשיו. מה ההבדל בינו לבין עשיו? הוא לא נכון, הוא הורג. אבל כשהוא הורג, הוא הורג בצדק. דוד המלך הורג בשביל להציל את עם ישראל. ועשיו הורג בשביל לשדוד. אז מבחוץ אתה אומר, רגע, זה אותו דבר, מה זה משנה? מדינת ישראל הרגה בשנה האחרונה 80 מחבלים, והמחבלים עשו פיגועים והרגו 20 אנשים. אז מי יותר רוצח? אז מי שמסתכל בחיצוניות, תגיד, הישראלים יותר רוצחים מאשר המחבלים. אבל זה בכלל לא מתקרב אחד לשני. למה לא מתקרב? כשמחבל פוגע, הוא אומר, אני פוגע, אכפת לי מני פוגע, באשם, לא, באוטובוס, מי שהתפוצץ, שם בתחנת אוטובוס חומר נפץ, מי שיהרג, אכפת לי מי יהרג. זה נקרא להרוג. זה נקרא כדי להרוג. בלי... לא מחפש, לא הורג בצדק, כן? לעומת זאת, כשצהל הורג, הוא הורג את הרוצחים. יש רוצח, אני ארוג אותו. כשצהל הורג זה מצווה. כשמחבל הורג זה עבירה הגדולה ביותר שיש. לכן, כששמואל רואה את דוד, הוא רואה אותו אדמוני. הוא נראה לו כמו עשיו. הוא אומר לו, אתה לא מסתכל נכון. הוא נראה כמו עשיו, אבל הוא באמת דוד. זה יעקב. יעקב, כדי לנצח, הוא חייב להיראות כמו עשיו. אם הוא לא יראה כמו עשיו, ייקחו אותו ברכבות לאושוויץ. אם הוא לא יראה כמו עשיו, המחבלים ימתירו עלינו איזשהו גפרית, לא יישאר מאיתנו שריד ופליט. אם לא נראה כמו עשיו, לא תהיה תקומה ליעקב. הדרך של עם ישראל לנצח, הוא ללבוש את הבגדים של עשיו, ולהישאר יעקב. הכל, כל יעקב, והידיים, ידי עשיו. זו הדרך שבה אפשר לקבל ברכות. אי אפשר לקבל ברכות בדרך אחרת. במצב המקולקל, זה הדוגמה שעשיו מתחפש ליעקב, זה הנצרות, אמרנו. הנצרות זה, אני רק אומר, נחזור על הפירוש. הפירוש הוא, שם אמר הרב אשכנזי, יש שתי אפשרויות לקבל את הברכות. או כשעשיו מתחפש ליעקב, אומר איך מעשרים את התבן, איך מעשרים את המלח, עושה פרצוף של דוס, כזה עבריין שמגיע לבית משפט, שם כיפה פתאום. זה עשיו, כן? זה דוגמה אחת. ואז הוא אמור לקבל את הברכות מיצחק, או שיצחק מתחפש לעשיו, שזה הסיפור של הפרשה. והיסטורית זה או עשיו מתחפש ליעקב, זה הנצרות, שהם מתחפשים לעם ישראל, הם כאילו עם ישראל, הם כאילו אלוקים קראת איתם ברית. זה הכל רמייה, אבל
באופן הזה הם ניהלו את העולם. הנה, אנחנו... השילוב הנכון שבין יעקב לעשיו. העסק הזה קורס ומתמוטט. ב-1915 למניינם, יש... מהוותיקן מסמך של 40 עמודים שהמסמך הזה אומר אלוקים מעולם לא הפר את הברית עם עם ישראל. ומה שאנחנו טענו במשך 2000 שנה שאלוקים הפר את הברית עם עם ישראל, טעינו. מסמך חתימת האפיפיור וכל מועצת הקרדינלים שלו. זאת אומרת, יש רגע שעשיו שהתחפש ליעקב במשך 2000 שנה, הוא אומר, טעיתי. זה מסמך מרתק, ממש מסמך מרתק, שהוא פשוט שומט את הקרקע מתחת כל רגליים של הקתולים ושל הנוצרים, שהם טענו תמיד שאלוקים הפר איתנו את הברית וקראתי את הברית, והנה הם בעצמם מודיעים שזו טעות מה שהם אמרו. אבל אין ספק שמשך 2000 שנה זה מה שהם טענו, אנחנו יעקב, אלוקים קראת איתנו ברית חדשה. ואיך זה מתחלף, מה ממוטט את כל המשחק הזה של עשיו מתחפש ליעקב? יעקב שמתחפש לעשיו. כשעם ישראל, כל שעם ישראל יותר מתחזק, נשאר יעקב ולובש את הבגדים של עשיו, כשזה קורה, המשחק של עשיו הולך ונמוג. והברכות מגיעות ליעקב. זה מה שקורה היום. זה לא רק מה שקורה היום במדינת ישראל, זה גם קורה בתחום הכלכלי. התחום הכלכלי בעינינו לפעמים נראה דבר מאוד זניח, אבל זה ממש לא דבר זניח. זאת אומרת, יש עכשיו, שנת תשפ"ג, הכלכלה הישראלית היום יותר חזקה מהכלכלה של אירופה. זאת אומרת, המדידה של כלכלה היא באמצעות תל"ג לנפש. תל"ג זה תוצר לאומי גולמי לנפש, כן? זאת אומרת, לוקחים את כל מה שהמדינה מכניסה הכנסות, מחלקים את זה למספר התושבים, ואז יש לך פרופורציה לחוסן כלכלי. בשנות המדינה הראשונות, אפילו לא שנות, בשנת 2000, לפני 22 שנה, הכלכלה הישראלית הייתה חצי מהכלכלה האירופאית. חצי. ממש, היינו מאוד חלשים. לא הרבה שנים, 22 שנים. ב-22 שנים האחרונות, הכלכלה הישראלית זינקה, ולפני 6 שנים עברה את הכלכלה של צרפת, לפני 4 שנים עברה את הכלכלה של אנגליה, ודאי עברה את יוון ואת איטליה ואת ספרד ואלה ודאי ואת פולין וצ'כיה וכו'. ולפני 2 עברה את הכלכלה של גרמניה. היום הכלכלה של גרמניה היא בממוצע 48 אלף דולר לנפש, הכלכלה של ישראל זה 55 אלף דולר לנפש. וצריך להוסיף פה איזה משפט מאוד משמעותי. התחשיב הזה, זה לוקח בחשבון גם את התושבים הערבים של ישראל. אם לוקחים רק את התושבים היהודים של ישראל, הכלכלה של ישראל היא יותר חזקה מהכלכלה של ארצות הברית. לא במקרה השקל הישראלי יותר חזק מהדולר, יותר חזק מהיורו, יותר חזק מהלירה סטרלינג, יותר חזק מהיין, יותר חזק מ... כל המטבעות בעולם, הוא נחשב המטבע החזק בעולם. זה בדיוק, למה לבד כלכלה? כי הברכה של יעקב, שיעקב מקבל מיצחק, היא ברכה כלכלית.
ויתן לך אלוקים מטל השמיים ושמני הארץ ברוב דגן ותירוש, נכון? יעבדוך עמים, ישתחוו לך לאומים, וגביר לאחיך וישתחוו לך בניהם. תסתכלו, מה זה משמני הארץ? הרי זה דבר שקורה עכשיו, שזה דבר ברמת ההזיה. אבל בואו נסתכל רגע במציאות. שנת תשפ"ג, קורה משהו מוזר. השנה הזאת ישראל מגלה את משמני הארץ. מגלה אוצרות אדירים של נפט וגז. ממש, כפשוטו, נכון? בשנה הזאת, שאנחנו מקבלים את המתנות האלה, הענקיות, כן, בשנה הזאת, נחסמים צינורות הגז של סב. כאילו, זה קם, זה נופל. ממש, של אום אל אום יאמץ. אפשר לפספס את זה בכלל. אף אחד לא מבין מה קורה שם, אף אחד לא מבין את ההיגיון, אבל לפני חודשיים, פוצץ צינור גז, שהצינור תת-ימי, שהעביר גז מרוסיה לאירופה, זה פיצוץ, כדי לפוצץ צינור גז תת-ימי, צריכים צוללנים שיורידו טון של חומר נפץ למתחת לים. זה מבצע ענק, לא מבצע שמחבלים עושים אותו בהליכה, כן? מישהו עשה אותו, והצינור הזה פוצץ, וכל האנשים שחוזים את העתיד, באופן הגיוני, אומר שאירופה תקפה השנה מאוד, יקר מאוד באירופה. הרבה מפעלים כבר העבירו את המפעלים שצורכים הרבה אנרגיה, או נסגרו, או העבירו את עצמם למקומות אחרים. זאת אומרת, אנחנו מקבלים מתנת גז, ואלוקים לוקח להם את הגז. אנחנו עולים והם יורדים. בדיוק מה שכתוב, אולם אלוהם יאמץ. זה מה שקורה עכשיו במציאות. שנת תשפ"ג, תשפ"ב, זה מה שקורה. זה קורה, באמת זה קורה מקום המדינה בתהליך, אבל הפנה שאנחנו נמצאים בה זאת השנה. וזה חשוב מאוד להדגיש את הנקודות, מכיוון שיש יהודים שלא מבינים את המושג הזה. את המושג של ללבוש בגדי עשיו. אנשים אומרים, מה, ללבוש בגדי עשיו? אז אני עשיו. אבל לא למדת מספיק. אם מישהו אומר ללבוש בגדי עשיו, אני עשיו, לא למד תנ"ך. לא למד מדרש, לא למד חז"ל. הרי זה בדיוק הסיפור שנאמר, תשימו לב, למי השם אומר אתה לא רואה טוב? למי הוא אומר השם אתה לא רואה טוב? מה? לא, במקרה של דוד. שמואל שנקרא הרואה. האדם שנקרא הרואה, שהוא אדם שמזהה יותר מכל אדם אחר, אביהם של נביאים, הוא נקרא הרואה. הוא רואה מרחוק, גם שלא, כשהוא מגיע מול דוד, הוא לא מזהה אותו. הוא לא מזהה אותו. הוא אומר, זה עשיו. אמר לו, השם, לא, זה לא עשיו. זה המלך ישראל, קום. קום. חכמה לו, מה זה קום? הוא אומר, מלך המשיח עומד ואתה יושב? זה גם מסביר למה ישי לא זיהה אותו. גם אישה לא מזהה אותו. גם האחים שלו לא מזהים אותו. אבא שלו לא מזהה אותו? אחים לא מזהים אותו? שמואל הרואה לא מזהה אותו? לא לחינם חכמנו מספרים את הסיפור הזה על דוד המלך, כי גם לוקח זמן עד שעם ישראל מזהה את הכישרון המיוחד הזה. חמיב, שאול, לא מזהה אותו. הוא לא מזהה, לא מזהה את הכוח המיוחד שלו. אבל זה כוח מיוחד, שקשה לזהות אותו. זו מדינת ישראל של ימינו. עם הכישרון המיוחד הזה. אז מובן למה, לא מובן, יותר מובן
למה יצחק טועה. יצחק חושב בטעות בכיוון ההפוך. הרי פה הכל תחפושת. אז הוא נפל בידי התחפושת השנייה. אם שמואל טעה, גם הוא יכול לטעות. הטעות שלו היא שהוא לא מזהה מה האמת ומה התחפושת. הוא לא מזהה שהמשחק הוא השקר, והאמת שם היא מקולקלת. האמת היא, צריך להבין שבתוך כל עשיו יש תחפושת. מהות עשיו היא תחפושת. אנחנו יודעים שבמערת המכפלה נקבר ראשו של עשיו. מה הפירוש? מה הפירוש המשפט הזה? נקבר ראשו של עשיו. הפשט הוא, יש חלק בעשיו שהוא טוב, ויש גוף שהוא לא טוב, יש ראש שהוא טוב, ויש גוף שהוא לא טוב. כתוב שכשעשיו פוגש את יעקב וישקהו, אז חכמים אמרו נקוד על וישקהו, נכון? כי בחוץ מה נראה? אחים, אחי, אחי, אחים, נכון? אבל כולנו יודעים שעשיו רוצה להרוג את יעקב, הוא בא עם 400 איש, כן? אומר חכמנו, בידוע שעשיו שונא ליעקב, אלא שנתקרקמו רחמיו באותה שעה, נחמו רחמיו באותה שעה. זאת אומרת, יש בעשיו שתי הכוחות. יש וישקר ויש וישחרר. שני הכוחות נמצאים בתוך עשיו. יש אותו, אנחנו רואים את זה גם היום באירופה. אירופה יש בה שני כוחות. יש שם את היטלר, וכל חבר מרעב, שזה האוקראינים, והצרפתים, והפולנים, והרוסים, ואיטלקים, וכמעט כל העמים באירופה, שיתפו פעולה עם היטלר. זה ויש אחר. אנחנו מכירים גם צד אחר של אירופה, של הצהרת בלפור. שהם מכירים במעלתם של עם ישראל ובכישרון שלהם וביכולת שלהם להביא גאולה לעולם. כמו שאומרים במפורש, צ'רצ'יל בעצמו אומר, אתם העם שיביא ברכה לעולם, מגיע לכם את ארץ ישראל. כמו שבלפור בעצמו אומר, אתם תביאו ברכה לעולם, גם ערכית, גם טכנולוגית, אתם העם שצריכים לעזור לי לקבל את ארץ ישראל. אותה אירופה, יש בה גם את הצד הרע, וגם את הצד הטוב, וזה עשיו. זה עשיו. לכן הפסוק אומר, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה לשם המלוכה. הפירוש לשפוט את הר עשיו. צריך לשפוט, להוציא מתוך עשיו, יש את החלקים הרעים ואת החלקים הטובים. להפריד אותם, כן? אנחנו אומרים בתפילה, מלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר. מה תשבר? תשבר, תפרק אותה, תשבור אותה. חלק תחלם, חלק תכניעם. תעקר, תשבר, תחלם ותכניעם, נכון? זה הוא בתפילה. אז זה הכוונה. אתה שובר, מחלק את לקחת קליפת עשיו, אתה מפרק אותה לחתיכות, יש חלקים טובים, הם טובים, חלקים רעים, לפח. זה נקרא, מלכות הרשעה בדרך כלל זה ביטוי למלכות רומא, כן? נקרא מלכות הרשעה. בחז"ל, מלכות הרשעה זה בדרך כלל, מלכות הרשעה, זה הכוונה, הקליפה הזאת. אנחנו גם רואים את זה היום. רואים את זה היום בתוך הנצרות, יש חלקים בנצרות שהם עשיו, יש חלקים בנצרות שהם אח. ובתוך הנצרות יש היום מלחמת עולם. בוא נאמר, יש היום הגוף שהכי אנטישמי היום באירופה, זה מועצת הכנסיות של אירלנד. זה הגוף הכי אנטישמי, הכי לוחם נגד ישראל, הכי BDS שיש.
הם הכי, הכי, הכי נגד, הכי נגד. הם מעודדים חרם על ישראל, מעודדים כל מה שאפשר כנגדנו, מסעים בכל מה שהם יכולתים, מה שהם יכולים לפלסטינים, לגזול אדמות, לשתת שטחי C, והייתי בשבת בחברון, אז הם נותנים להם כסף לבנות צמוד ליישוב יהודי כדי לחסום אותו. כתוב, הם לא מתביישים, הכל בית כזה, תרומה של הולנד, זה תרומה של גרמניה, זה תרומה של ספרד, זה תרומה של האיחוד האירופי מפה, האיחוד האירופי משם. זה בישקהו. יש בישקהו ויש בישקהו. זה נשיכות. זה נשיכות. נשיכות ויש את הנשיכות. זה עשיו, זה מדהים לראות כמה מה שכתוב בפסוקים מתאים לחיים, למציאות החיים שלנו. אנחנו נמצאים בתוך מציאות חיים שהיא באחת לאחד כמו פרשת השבוע. זה תמצית הדברים, ואם יש לכם שאלות, אני אשמח להתייחס ולענות. יכול להיות בלבול, אבל אין כביש עוקף. אין כביש שעוקף את מה שאת אומרת, את מה שאנחנו אומרים. אם רבקה מבינה שכדי לקבל את הברכות, הוא צריך יעקב ללבוש את בגדי עשיו החמודות, זאת אומרת שזה המסלול. זה קשה, זה לא מסלול קל. יעקב מפחד, כן? הוא אומר, אולי הוא מושן יביא, הבאתי עליי כללה ולא ברכה, נכון? זה מה שיעקב מפחד, הוא אומר, את מה שאת אומרת, הוא אומר, אני מפחד. זה מה שפחד שמואל. אבל זה הכרחי, אני צריך להסביר כמה זה הכרחי. מה היה המשפט הראשון שאומר דוד ברגע שהוא נהיה המלך? אנחנו זוכרים מה המשפט הראשון שהוא אמר? המשפט הראשון שלו, שהוא הוא מאפיין את ההבדל בין מלכות שאול למלכות דוד. המשפט הראשון שלו, זה ברגע ששומע ששאול נהרג, ויאמר, ללמד בני יהודה קשת, הלא יכתובה על ספר הישר. פירוש, אומר דוד, אני הולך לעשות צבא לעם ישראל. צבא, ללבוש כולם את בגדי עשיו. כי שאול לא הקים צבא. בזמן שאול היה חרב רק לשאול ויונתן. לא היה כלי נשק לעם היהודי. לא היה. מי שהיה רוצה לחדד את ה... את המחרשה שלו היה יורד לשדה פלישתים, כי שם היו חרשי ברזל. בעם ישראל לא היו חרשי ברזל. לא היה מי שיכול לחדד את הסכנים. אומר דוד המלך, עד כאן, כי תראה מה התוצאה. שאול הוא צדיק וטוב, והוא לא מסכים ללבוש את בגדי עשיו. הפלישתים הורגים בעם ישראל. הורגים את שאול, הורגים את בנו, הורגים את כל האנשים בעם ישראל. אנחנו חייבים ללבוש את בגדי עשיו, ולכן המשפט הראשון שלו, זה המשפט הזה. וכן דוד את הקינה הזאת על שאול ועל יונתן בנו. והוא אומר ללמד בני יהודה קשת, הנה כתובה על ספר הישר. זה המשפט הראשון שלו. זה המשפט הראשון שלו, שמודיעים לו ששאול מת, והוא נהיה המלך, אז הוא אומר, אנחנו, זה נקרא אדמונים יפה עיניים. וככה קמה מלכות בדוד. וככה קמה מת ישראל.
שנבין רגע, היה לי פעם איזה חבר, ראש ישיבה חרדי, אדם צדיק, ירא שמיים ותלמיד חכם וכו'. שאלתי אותו פעם, תגיד לי, למה אתם לא מתגייסים? תסביר לי. איזה היתר הלכתי יש לך? לא תעמוד לדם רעך. אמרו לי, יש בעיות הלכתיות בצבא. איזה בעיות הלכתיות? קורא אוכל, נביא לך אוכל מהדרין. מה הבעיה? אמר לו, לא הבעיה של אוכל ולא הבעיה של נשים. הבעיה העיקרית שיש בצבא, מי אמר שההחלטות של הצבא נכונות? שהוא מחליט להרוג מי אמר שזה נכון, שהוא מחליט לא להרוג מי אמר שזה נכון. שאלה קשה, זה לא שאלה פשוטה בכלל. גם לי יש ביקורת על ההחלטות העקרוניות הללו. אבל אם אתה לא עושה את זה, דאעש עולים עלינו ושוחטים את כולנו. זה מה שיקרה. זה מה שהיה בתרפ"ט, שיהודים לא לקחו את בגדי עשיו. יהודים 1900 שנה לא לקחו את בגדי עשיו, אמרו, אנחנו לא ניגע בנשק. אנחנו לא ניקח את כלי אמונות הפלסיו. בשנת תש"ח, יהודים הכריזו שהם כן לוקחים את בגדי עשיו, ואז הם כיסחו את הערבים. אי אפשר לברוח מההתאמה המדויקת של הפרשה למציאות חיינו. פשוט באחד לאחד. כשאנחנו בפרשת תולדות, אז זה צועק. אבל זה באמת, כן, כמעט בכל פרשה ככה. אפשר לבדוק את זה, אפשר לנסות לראות, אבל זה... בפרשה הזאת זה ממש צועק. זה ממש... ממש צועק. כן. הסיבה שהכלכלה בישראל היא טובה, הן שתי סיבות. הכלכלה הישראלית מבוססת על הראש היהודי. הייצוא של ישראל, מה שנקרא הייצוא של מוצרים חכמים, הוא המנוע הכלכלי הכי חזק לישראל. הרבה יותר מהגז והנפט שמוצאים עכשיו. המתנה של הראש היהודי היא אדירה. לא זוכר, אמרתי לכם פעם, אבל בממוצע יהודי יותר חכם מגוי, אם עושים את זה לפי המספר של פרסי נובל, ביחס למספר היהודים בעולם, הוא פי 120. זאת אומרת, היהודים יותר חכמים ויצירתיים, ומביאים ברכה לעולם, לא פי 2, לא פי 10, לא פי 20, פי 120. ומשנת 2000 עד שנת 2022, זאת אומרת עד עכשיו, זה פי 140. זאת אומרת, ב-22 שנים האחרונות זה עלה, היחסיות עלתה. זאת אומרת, יש יותר עוצמה, וזה מביא את תפוקה גם בחקלאות, גם ברפואה, גם בסייבר, גם בנשק. בכל דבר, כל מוצר שיש בו מרכיב של חוכמה, הוא היצור והייצוא של ישראל. לא. ממש לא. השאלה של החיים, כשלעם ישראל טוב, יהיה לעמים אחרים רע? התשובה היא לא. אבל אם לעם ישראל טוב, אז לרשעה יהיה רע. יש שני דברים שונים. זאת אומרת, כשעם ישראל מתחזק, המלאק נחלש. אבל לא כל העמים נחלשים. רק המלאק נחלש. וזה בא ידי ביטוי, מזמור שכולנו מכירים אותו, קוראים אותו בקבלת שבת, השם מלך, תגל לארץ,
ישמחו איים רבים, זאת אומרת שקדוש ברוך הוא מולך בזמן הגאולה, אז יהיה שמחה בעולם, תגיע לארץ, ישמחו איים, אפילו אנשים באיים הרחוקים. ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט מכון כיסו, אש לפניו תלך ותלעץ סביב צריו. אז שואלים שם, רגע, הרגע אמרת, ישמחו עם רבים. התשובה היא, רוב העמים ישמחו. אבל יש כאלה שהם לא אוהבים את האור ולא אוהבים את הטוב, וזה מפריע להם וזה מציק להם, והם באמת קלים בשמן הגאולה. אז זה כמו שהיה בזמן מרדכי ואסתר. כשמרדכי עולה, מרכיבים אותו בחוב העיר, נכון? ככה יעשה לאיש. אז מיד באותו יום תולים את המן, והעיר שושן צהלה ושמחה. זאת אומרת, האנשים בעולם שמחים. בזמן שהמן עולה, והעיר שושן נבוכה. בזמן שמרדכי עולה, המן חוטף על הראש. המלך חוטף על הראש, אבל העמים כולם שמחים. זה כמובן משל לימות המשיח. כן. מי זה המלך בימינו? שאלה טובה. המלך זה עם קטן מאוד. אבל העם הקטן הזה שנקרא המלך, הוא מסוגל להציס עמים רבים. אז אין ספק שהיטלר זה סוג של עמלק. הוא לא עם שאתה יכול להגדיר אותו, הנה אני... כל הגרמנים הם עמלקים. זה אנחנו לא יודעים לומר. או כל האיראנים הם עמלקים. האיראנים, יש בתוכם מרכיב עמלקי, בתוך איראן. אגב, איראן נקראת בשם איראן, פעם קראו לו פרס. למה קוראים לה איראן? כי בשעה שהיטלר זיהה את המעלות של הגזע הארי, אז אמרו, רגע, גם אנחנו ארים. אז הם קראו לעצמם איראן. בהשפעת היטלר הם קראו לעצמם איראן, כן? תמיד קראו למדינה אותי פרס. רק לפני 80 שנה או משהו כזה, הם קראו לעצמם איראן. אנחנו ארים כמו הגרמנים. מעניין. רק לסוף, זו הייתה הערת אגב. אנחנו לא רואים שבתוך איראן יש הרבה חלקים טובים. שהם המדוכאים, נכון? הם עושים הפגנות, הם מנסים קט להפיל את ממשלת הזדון שיש שם. אבל מה מאפיין את ממשלת הזדון הזאת? שום דבר לא חשוב להם, אלא להשמיד את ישראל. מה אכפת לכם? זה המלאק. לא כל איראן זה המלאק, אבל אין ספק שהראשים שלהם זה המלאקים. לא כל גרמניה זה המלאק, אבל אין ספק שיש שם חלקים גדולים שהם המלאקים. יש כמותם בכל העולם. שוב, עמלק הוא עם קטן, אבל הוא ראשית גויים. ראשית גויים עמלק. יש לו יכולת להשפיע על כל העולם. כמו שהיטלר הצליח להשפיע על כל אירופה. כל אירופה, חלקים מרוסיה, חלקים אפילו מאמריקה. כן. במציאות מתוקנת, איך אנחנו חיים עם הנדדים פה בארץ? הנדדים פה בארץ זה תלוי. יש בתוכם עמלקים. היה אחד, קראו לו חוסייני, שהוא היה ממש בן ברית של היטלר. יש בתוך הערבים פה חלק מסוים, אולי קטן, שהם ממש שונאים אותנו בעצם. יש אוכלוסייה שלמה שחלקה טובה, חלקה רעה. מי שרע, צריך לחטוף בעיטה הכי חזקה שאפשר, ולהעיף אותו כמה שיותר רחוק. פשוט כך. במיוחד אחרי הפיגועים שהיו היום. זה חלק אחד. החלק הטוב יכול להיות פה גר תושב. ולקבל זכויות. גר תושב זה לא יהודי. גר תושב זה גר תושב. הוא יכול לגור פה בתור אורח. ניתן לו אורח, לכבד אותו בתור אורח. נעשה לו חסד בתור אורח. אבל אורח. הוא לא יכול להגיד, אני פה קובע את איך תראה המדינה. כמו יש כאלה שכך חושבים. ا
יכולים להיות פה בתור אורחים יפים בכנסת, למה לא? יש זה לא יש אפשרות, זה יקרה. זה הולך וקורה. זאת אומרת, הציבור הערבי בישראל הולך ונחלש. הפך מה שחושבים. הרבה מהם, קודם כל, הילודה שם הולכת ויורדת באופן מטורף. יש שם החלשות פנימית מאוד גדולה. הייתי השבת בחברון. שמעתי כל השבת איך הם יורים אחד על השני. הם לא עלינו, אחד על השני יורים. אנחנו רואים כל מדינות ערב היום מתפרקות. סוריה מתפרקת, לבנון מתפרקת, אלג'יר, לוב, תימן, סודן. היום המרחב הערבי בהתפרקות. גם ערבי ישראל הם חלק מההתפרקות. יש שם שלטון מושחת. לא יודע אם מישהו מכם פעם ראה את ה... מישהו פעם ראה את הארמון של אבו מאזן? אתם פשוט חייבים לראות. תעשו בגוגל, הארמון של אבו מאזן, תראו מה זה שחיתות. מדינה, מה זה מדינה? רשות פלסטינית, שאנשים שם רעבים ללחם, יש לבן אדם ארמון, שיכול, נראה כמו הארמון של ביבי, ולפיד, וגנץ, וברק. ביחד, תרכיב אותם יחד, זה לא חצי מהארמון של אבו מאזן. חי בפאר כמו... סולטן טורקי. מאיפה הכסף? אבא שלו, הרוויח אותו, גנב אותו. פשוט חי כמו... עלי בבא. זה רשות מושחתת. אין לה... היא לא תחזיק, היא תקרוס, היא כבר קורסת. אם אנחנו לא מחזיקים אותה, היא ביום אחד קורסת. אז למה אנחנו מחזיקים? אני חושב שאת צודקת, לא צריך להחזיק אותה. אני מקווה שהממשלה החדשה לא תחזיק אותה. שהקדוש ברוך הוא יברך את כולכם, נזכה לראות גאולה שלמה, את בן דוד מגיע באופן הראוי, ממשיך את הדרך, דרך הברכה, חזקו ואמצו.